מה קורה בנות? שחריה, איך התרומות? הכל בסדר? כן, כן, הכל בסדר. רגע, רגע, לא בסדר. תגידי, מה קורה פה, צילה? מה קרה? מה זה מה קרה? תראי, כל השקית של שמש מלאה ושלי כבר מתרוקנה לגמרי. אוי ואבוי, שיט! מה קרה? במקום לקחת לך דם, נתתי לך עירוי. מה זאת אומרת עירוי? את מוכנה לדבר עברית? את פשוט מקבלת עכשיו דם של איזה תורם שהיה פה קודם. שמע, ישראל, זורם לי בגוף עכשיו דם של מישהו אחר? של מי? בואי נראה, שנייה. וואה. אמא, אני עם המזל שלי, יש לי את הדם של שמוליק, סבל חרא. אמא! לא מאמינה. יש לך דם מבחורה? יש לך מזלת? את פשוט קיבלת דם שהיא נינת. אמא!